שלום לכולם, ליאור ממאמה גורו. אני הפעם רוצה לדבר איתכם על המוצר השימושי הזה של מאמי ימי. אני מאוד אוהבת מוצרים כאלה. מדובר במוצר שיכול לשמש גם כצלון לעגלה, גם כסינר הנקה, גם כצלון לרכב, אפילו כשמיכה דקה ונעימה. למעשה אני צילמתי לכם אותו פה כרגע על העגלה. אתם יכולות לראות שהוא ממש מכסה טוב טוב את הכל. יש לו פה את הסרטים האלה שאת יכולה לקשור אותם לעגלה כדי שלא ירד. יש לו כאן ממש חלון כזה שאפשר להתאים עם אלה, לכווץ אותו לאט לאט, וממש חלון הצצה ככה לילד, לאוויר וכו'. והוא גם יכול לשמש אותך כסינר הנקה. יש פה קשת כזו, נתלה לך בצורה כזאת על הצוואר. בקיצור, מוצר במחיר מצוין שיכול לשמש אותך להרבה מאוד דברים. אישית אני גם מאוד אוהבת את הדוגמה. זהו, יום נעים.